בצער רב, כאילו באמת זה רגע כל כך קשה ולא פרי. אני בוחרת להיפרד מתמר. אנחנו עצובות היום. נכון. וואי, מה קרה? מה קרה לא בסדר על הבמה? לא יודעת, אבל לא קרה. קורה. מי, הגעת מאוד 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 רחוק. זה שישייה האחרונה, זה שבוע לפני הגמר, את ברבע גמר. אבל עדיין, עמדת שם עם פיוז'ן, זה לא פעם ראשונה שפיוז'ן עומדים שם, ואת הולכת. איך את מסבירה את זה? אני באמת מפרגנת להם קודם כל שהם עברו. גם הייתי מה זה מרגישה רע אם אני הייתי נשארת או כאילו מפור, זה מצב לא נעים. אבל אני מרגישה טוב עם הביצוע שהיה לי היום. היה לך ביצוע מדהים, זה אחד הביצועים הכי טובים שלך, וכולם אמרו את זה, ודווקא עכשיו את הולכת, שדפקת ביצוע של החיים. הייתי הולכת לפני שתי ביצועים, מה קרה? טוב, בסדר, באמת, אני מרגישה טוב, ואני חושבת שמציתי את החוויה. כששירי בחרה שאת הלכי הביתה, אז זה עשה לך צביטה בלב במקום שהיא תגיד שובר שוויון ושזה ילך לפי הצבעות? קצת, אבל לא נורא, באמת לא נורא. אז מה עושים מחר בבוקר? הולכים לישון, סוף סוף קצת נחת, יהיה טוב. עם שעות שינה? בדיוק. אז רגע, מה התוכניות לעתיד? תגידי לי, בבקשה שיש לך תוכניות. אני רוצה לשמוע מלא תמר פרידמן. מחר תפתחי MTV. שלום לכם, צופי אקס פקטור ישראל. אם אתם רוצים לצפות בעוד קטעים, פשוט לחצו על הכפתור כאן למטה.